פה רואים את החשיבות האסטרטגית של האזור פה. אזור גבוה, חולש על השפלה. ומגיל 5 אני גדלתי פה. עד לפני שנה וחצי גרתי פה. וגדלתי באזור, כמובן, שמבחינה פוליטית, האנשים פה הם ימניים. ואני מדבר על ההסתכלות על האוכלוסייה הערבית שגרה בשכנות, שגרה פה קרוב באזור. הם היו דמויות ששימשו פה לעבודות, ראיתי אותם בתור פועלים, בתור מנקים, בתור עובדים של הבית ספר, שרתים. בעבודות שההורים שלי וההורים שלנו, של החברים, לא עבדו. כן? העבודות הראשונות, המפלגה הפוליטית הראשונה שבה הייתי פעיל היא מולדת, זאת שמדברת על טרנספר לערבים. לפני 2.5 פגשתי מישהו שהוא היה בחור דתי או שמאלני. והתחלתי בפעם הראשונה לראות דברים אחרת, לראות דברים שלא ראיתי קודם. השורה התחתונה של ההסתכלות שלי החדשה היא שהמחיר שאנחנו משלמים היום על ההחזקה בשטחים האלה כל כך גבוה, והוא בא מאוד על חשבון עצם הקיום היהודי ציוני בארץ. אני הכרתי חבורה של צעירים, כולם דתיים לאומיים שחושבים דומה לי, והקמנו תנועה שנקראת ציונות דתית ריאלית. אנחנו פרסמנו עצומה שבעצם קוראת למתנחלים להכיר בצורך של מדינת ישראל להתפנות מחלק מהשטחים שהיא מחזיקה היום. ואנשים ביישוב, חלק מהם ראו בזה ממש פגיעה, מסתירת לחי, כי אני בעצם אמרתי שאני התפכחתי, ושאני רואה דברים שמקודם הייתי עיוור להם, וכלפיהם אני בעצם טוען שהם עדיין עיוורים והם צריכים להתפכח. Tairi, Cuckoo, where are you? Where are you? Cuckoo, Tair. Show us your face, Tairi. כי don't be shy. Not shy, נכון? המעבר הוא קשה. פה הרבה יותר מנוכר, ויחס בין האנשים זה שונה, ועוד לא התרגלתי. אני לא רואה שלום בטווח הקרוב. אין סיכוי שדבר כזה יצליח, כשהצד השני בעצם לא מכיר בזכות שלך להיות פה, אלא הוא אומר, זכותו, כן, להיות פה ועל חשבוני. אני, לאור הנסיבות, חייב לשים איזשהם אמצעי הגנה, וההיסטוריה והנסיבות הנוכחיות מוכיחות שאני חייב את זה, אני לא יכול לוותר על זה בשלב הזה, ונראה.